וואי. חכי רגע. דבר איתך. תגיד, what are you, an idiot? אני לא מאמינה. מה, סוף סוף רואים את לי גרין רצבנית, יא. וואי, סורי, מצטער, נשמה. מה, נתנתק לך באמצע השיחה? מה זה נתנתק? אני כמעט שברתי את הפלאפון שלי עכשיו. מי הדמות שאת הכי אוהבת באח הגדול? עכשיו אתה רוצה לדבר על זה? עכשיו אני מדבר מהבית. תמיר. וואי, את האמת גם אני. אוהב אותך. תקשיב, יאללה, חיים שלי, לחיצת יד ואני הולך. לחיצת יד ואני הולך. יאללה, ביי נשמה. ביי נשמה. לילה, דינה, יאללה!